אהלן חברים, תכירו את יונסו. חברים. ותכירו את יצחק. מה הולך יצחק? מה קורה אח שלי? אהלן יצחק. היי לני יוסי, תגיד, יש פה איזה בחורות, משהו בסביבה? נראה לי ניקח אותו לראש, מה אתה אומר? בטח. וואו וואו וואו, יפי יופה. תגידי, אפשר להפעיל איתך? מה אין? מה קורה? אפשר להסתרק אליי? וואו וואו, אתה חזק את זה. תודה רבה. אתה להסתרק איתך, אני יכולה להסתרק? כל, אפשר, אני חושב המדהים אבל. Not speak Hebrew. Oh, oh, it's beautiful. תגיד לי, אח שלי, אפשר להתחיל איתך? מה? אפשר להתחיל איתך? מה אתה אומר? תן איתך, בא לי עליך. מה, זה מחמיא לי. מה רב, בוא של לידי. ממש חתיר. מה אתה עושה? וואלה, חבר'ה זה מסעדה ככה עם המשפחה. אני מתקרב.